your faithfulness. Great is your faithfulness. You never change, you never fail, oh God. שלום, קוראים לי ארז אליהו, אני עובד בעמותת רחת, מאמן ועובד בניהול העמותה. אנחנו עוסקים בחינוך ובשיט תחרותי, קידום נוער, החל מגיל 8 ועד אחרי גיל צבא. ערב ראש השנה אני רוצה להודות לחברת גיי גרמניה שתרמו לנו מוצרים של אדידס, גם ביגוד וגם נעליים.